היי לכולם, היום אני אראה לכם איך עושים תחפושת וירטואלית. לוחצים כאן, ואז בוחרים תמונה. אני אבחר את התמונה הזאתי, לוחצת על אופן, ויש לי כאן את התמונה, אני יכולה לעשות רקע. בוא נבחר את זה נגיד, אני לוחצת, ויש לי כאן רקע. עכשיו, אני יכולה לשים כל מיני דברים, נגיד. אני מגדילה את זה, והנה יש כאן כובע, ומשקפיים, ואפשר גם לעשות ברקע ככה, נגיד, אפשר ככה למחוק, אם נגיד אני רוצה לשים עכשיו משהו אחר, אני עושה ככה, ובשביל לשמור את התמונה, אני עושה ככה, ואז יש לי כאן את התמונה, ואני יכולה לשלוח את זה למי שאני רוצה. זה מה שיצא לנו. אני הייתי ראשית, ביי יוש!